סמן. כל יום אני תה ספורט מעריך. זה שם. חשבתי היום על משהו. כן. קורונה? באימות? לא. Pull up easy and dollar sign. I'm all about business and money, man. Hey, let's hit the bitch. Ish. שסקס באישה והמין השני זה כל כך טאבו. מה? וכל כך... אל לדבר על זה, מה פתאום? מה אמרת? שזה מוריד אותך באמת תדר, אתה אשכרה, אתה נמצא בבושה. יותר מזה, אתה מתחמק מזה, הולך לשירותים ונותן ביד, וזה דברים שקרו פעם. אפילו לא אשקר. זה הכל מתוך בושה, כאילו זה לא ככה. זה משהו קוסמי הדבר הזה. זה משהו קוסמי.